מי היה מאמין שככה תסתיים סאגת שייחי והאח הגדול? העונה הכי שערורייתית תסתיים אמנם רשמית רק בעוד מספר שבועות, אבל מבחינת עשרות אלפי צופים היא הסתיימה ממש אתמול, עם יציאתם המפתיעה, או שלא, של שייחי, טניה ואיציק. אני עוד לא כאילו ממש קולט מה הולך, אתה יודע. כאילו מבחינתי אני עדיין בבית, פשוט בחדר אחר. זה גם התחושה כאילו הרגשית ככה, או שזה רק... אנחנו מאושרים, שלושתנו מאושרים מאז שיצאנו החוצה. במהלך העונה ובמיוחד בשבועות האחרונים, שי צבר אלפי מעריצים שהתאגדו בקבוצות בפייסבוק. הם תיאמו קבוצות של צועקים, מימנו מסוקים, ובעיקר האמינו בלב שלם שהוא זה שיזכה העונה. מבין את הנפח של הדבר הזה? קשה לי עדיין להבין, זה נראה לי קצת כאילו לא אמיתי, אבל כאילו אני רק יכול להבין מה שמספרים לי, אני לא ממש חוויתי עדיין כלום, כי אני הייתי במלון כל היום. מה הולך, איציק? הכי כיף לנצח. כן, זה ניצחון? יש שיגידו שזה דווקא לתת את הניצחון למישהו אחר. מה פתאום? זה הכי ניצחון. הדירה למישהו אחר, לא לתת את זה. הדירה היא לא מסמלת ניצחון. אנחנו לעד, שלושתנו לעד לקחנו ממי שיצא מפה מנצח, לקחנו ממנו את הניצחון. לעד. והרווחנו חברים. אתם משעממים אותי עד עמקי נשמתי, ויש בי רק בוז אליכם. למרות התמיכה האינסופית ששייחי זוכה לה, יש עליו גם ביקורת לא קטנה. אם היה נשאר עוד שלושה שבועות, יכול להיות שהיה יוצא עם דירה חדשה. אז איך זה שהוא לא החזיק מעמד עוד קצת? נוצר פה איזה מצב שבבית יש לך קבוצה שלמה שהיא מאוד מאוד סגורה, שהם לא עומדים להדחה. זאת אומרת, העמדות להדחה התרכזו בשלושתנו כל הזמן. ולא נתנו לנו סיכוי שווה גם להביע את עצמנו כדי להימנע מהדחות. שי, נו באמת. יש לך כל שבוע אמרת את מה שרצית? אמרתי, עד שזה. חיד. זה נלקח. בשביל זה הוא מגיע לפה, בשביל להיות במלחמה עם בני אדם. אולי יכולת לנסות למצוא דרך אחרת להעביר את המסרים? יכולתי, אבל יכולתי לדבר כמו שעשיתי פעם אחת בנס לתוך המצלמה ולהעביר את המסר שלי. אבל זאת לא הדרך שהייתי רוצה לסיים בה את השהות שלי פה. הייתי רוצה לצאת גבר גאה וחזק, לא אחד כזה שמתחבא בכל מיני חדרים ומדבר אל העם משם. להגיד לך את האמת? עשית את שלך פה. אם ירצה או לא, הגמר יתקיים עוד שלושה שבועות, ולשלישיית הפורשים ברור איפה הם יהיו. או יותר נכון, איפה הם לא יהיו. יש סיכוי שלא נראה אותך בגמר? אתם לא תראו אותי בגמר, אני הייתי היום בגמר, היום זה הגמר, מבחינתנו נגמר, אני לא מגיע לגמר. הולכת להיות בגמר? לא. חס ושלום. אני אמחק כפיים למישהו שאני לא מאמינה בו. אף אחד לא יקבל את מחיאות הכפיים שלנו, הם לא ראויים לכך בכלל שנגיע. אני לא הולך אחרי אף אחד! ואם שייחי לא בגמר, אז בטח ובטח גם המעריצים לו. הם כבר מתכננים גמר מחתרתי אחר. אתם תגיעו גם לאירוע הגמר? לא. אירוע הגמר אנחנו נעשה לו פה בהרצליה. רצינו לבדוק לעשות ביום של הגמר, בערוץ 10, גמר לשי חי, זאת אומרת בדיוק באותו יום. צבא האמת לא הסתפק רק בהחרמת הגמר. הם כמובן גם ידאגו שיהיו לזה השלכות כלכליות, וביטלו את המנוי לערוץ 26. אין מה לראות. את קסניה המשעממת, שאין לה מה להגיד חוץ מיופי, את אור, את הרשעות שלה. אז בחיית. מה יעשו אותם העריצים שבזבזו עליך כל כך הרבה אס-אמסים? תשמע, אני תכננתי האמת למכור את הבית ולהביא להם אותו בחזרה, אבל אין בית, אז אני אחזיר להם את זה בהרבה מאוד אהבה. בתוך כל מופע הסיום של שייחי היה עוד דייר שאולי קצת נעלם, למרות שהוא דומיננטי מאוד בעצמו, ושמו איציק הרסנטי, או קרלוס בשבילכם, שלפי מה שהוא מספר, הופעלו עליו לחצים גדולים מאוד כדי שיישאר כנציג המחנה. לא יהיה פה אוכל היום! אני עברתי מסע שכנוע מאוד מאוד גדול כדי להישאר זה בבית האח, והוא הציע לי גם שאני אוכל לגור בנסט. כלומר, לתת לי מגורים נפרדים וגם נרמז לי שאני אקבל את כל האהבה וכל האוהדים שלו. כלומר, אוכל לקבל את הפרס הראשון. לא הסכמתי בשום... כי אני לא רוצה את הבית. האמת היא שאולי באמת הייתי טעות איומה, אבל אני לא יודע, אני חושב שחברות זה הרבה יותר חשוב מקיר. אז את ההיסטריה סביב העזיבה, שייחי וטניה ינסו לשים מאחוריהם והתרכזו בדבר הגדול הבא שלהם. החתונה. החתונה, מתי אתם מתחתנים? אנחנו לא מגלים. לא מגלים, אבל השנה. יכול להיות שאתה עדיין נשוי? כן. This is our...